הרב אורי רגב, שלום. שלום סיוון. בוא בעצם נבין לפני שנדבר על הצעד הבא, כמה עולה לנו מנגנון הכשרות, איך זה משפיע על כל אחד ואחת מאיתנו, לא בעלי עסקים, אנחנו, איך זה מתגלגל לפתחנו בעצם? העלויות של המונופול על הכשרות הוערכו על ידי החשב הכללי בכ-600 מיליון שקל בשנה, מעבר לעלות הקונקרטית של ההשגחה. הדבר הזה כמובן עולה לכל אחד מאיתנו, במסעדות, בסופרמרקט, בבתי המלון. המחיר של כל מוצרי המזון, של כל שירותי המזון, מתייקר באופן משמעותי בגלל התופעה של מונופול של הרבנות הראשית. כשאנחנו שומעים דרישות שונות ומשונות על כמות גדולה ולא מובנת של משגיחים, על טיסות לחול וכן הלאה, על זה? בוודאי שאין לזה סוף. התיאבון גדל עם האוכל. וככל שיש מונופול, כמובן המחירים נקבעים על ידי מי שנותן את השירות. התופעה למשל של העלויות היקרות של הצורך לרכוש אך ורק חסה או פטרוזיליה, כן, מגוש קטיף, או מה שמכונה גוש קטיף. כאילו מאות שנים שבהם אבותינו ואבות אבותינו ואימותינו אכלו חסה והרגישו נוח לחלוטין עם דיני הכשרות, כאילו כל אלה עברו מן העולם. או המציאות של האיסור על נניח בתי אוכל בתל אביב לרכוש מזון בהכשר של הרבנות בפתח תקווה. כן, הרבנות במקום אחד לא מכירה ברבנות מקום אחר, ואגב האירוניה היא שככל שאני יודע רוב חברי מועצת הרבנות הראשית בכלל לא אוכלים אוכל בהכשר של הרבנות הראשית כי הוא לא מספיק עבורם. אוקיי, אז מה עכשיו? היום היה דיון בבגץ, יש שינוי, זה ייגמר הסיפור הזה? טוב, קודם כל היום דן בגץ במסגרת דיון נוסף בשאלה שקשורה להתארגנות של גורמים, דוגמת השגחה פרטית בראשותו של הרב אהרון ליבוביץ', אורתודוקסי למהדרין, לתת שירותי כשרות אלטרנטיביים. שיהיו ידידותיים יותר, שיהיו זולים יותר, שיהיו זמינים יותר, שיהיו האמת היא נאמנים יותר להלכה. שזה ישפיע דרמטי, צריך לומר, על כל אחד ואחת מאיתנו, זה יוזיל את מחירי המזון. המצב שבו יש מונופול של הרבנות הראשית על כשרות, על נישואים, והמפלגות השלטון לדורותיהם, מן הימין אל השמאל, אגב זה לא עניין של הימין בלבד, נכנעות לדרישות, לתכתיבים של המפלגות הדתיות, הוא מצב מייביש. לא קיים דבר כזה בשום דמוקרטיה אחרת בעולם. אוקיי. אנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת. תודה לכם.